בלי שיר תירוש, עדיין באזורית, אני לא בטוחה, כן, אני חושבת שזה עכשיו 2-1-2, ובשעה טוב, פחות אגרסיבי מבדרך כלל. צריכה לדחוף את הכדור פנימה. מיירס רוצה עוד שלשה ומקבל, שוב זה חוזר אליבי מיירס. על רובטין, על הבייסליין, אנקסלר שם בא לעזור, אבל מיירס פשוט רואה. אנקסלר שם עם חסימה יפה, אין שעון חדש, מיירס מבינה, לוקחת זריקה מפה הזדמנות. מיירס מול טוקס רובטין, וואו. מצד שני הם הסתדרו מחצית שלמה בלי מלשקה בגמר, אז לך תדע, אולי גם הם רגילות לזה. ומיירס! אופנסיב ריבאונד לאשדוד, 0 לירושלים, אבל עדיין הם בפלוס 2, ובסוף מיירס, שבו היא חוזרת להגנה, וחוסה כאן קרוס אובר מאוד יפה. מיירס דרך האמצע מול 3. לא לשלילה. מיירס מקפיצה שם את היציב על מה שלא נשרק. מיירס בצד השני. מיירס מול תירוש. מסתובבת, לוקחת את הזריקה, לא רואה.